בוקר טוב חברים. היום אני רוצה לשתף אתכם ולדבר איתכם על טרנד מסוים שנתיים האחרונות, שמה שנקרא מדד S&P 500, שזה 500 חברות הכי גדולות בארצות הברית. שנה שעברה הוא עשה תשואה פנומנלית של 26%. יש גם מדד שנקרא נסדק שעשה עוד יותר 50%, שזה יותר טכנולוגי, ולכן הוא עשה יותר. ופונים אליי אנשים, נמצאים במסלולים יחסית סולידיים, ובגלל הטרנד שקיים היום בשוק, מבקשים לעשות עדכון ל-S&P 500 ונסדק. יש לי תחושה שלא הרבה אנשים מבינים איך זה יבוא על ידי ביטוי במקרה ומחר יקרה איזשהו משבר עולמי, והשווקים התחילו לרדת. אוקיי? כמו שזה עלה 30%, 40%, 50%, זה גם יכול לרדת 30%. איך זה יבוא לידי ביטוי? האם בדקתם את כל המכשירים הפיננסיים שלכם? האם בדקתם את כל המכשירים הפנסיוניים שלכם? האם אתם יודעים להתמודד עם מצב של ירידה? אם לצורך דוגמה יש לכם 100,000 שקל היום בקרן השתלמות, ואתם התקנתם את זה בנסדק או S&P 500, ומחר השווקים יורדים ב-30%, זה אומר שיהיה לכם 70,000 שקל. האם אתם יודעים להתמודד עם מצבים כאלה? לכן, לפני שאתם עושים שינוי כלשהו, תבדקו ותתייעצו עם איש מקצוע, כדי שיבחן את כל המכלול, את כל המכשירים הפיננסיים והפנסיונים שלכם בתיק. אל תעשו שינויים בגלל טרנד מסוים בשוק. אחלה יום.